רובוטים שבונים בתים, בשר שגדל במעבדה, הטכנולוגיה מהעתיד כבר כאן. ובכנס של עמותת לתת אומרים שהיא לא רק מגניבה, אלא גם יכולה לסייע במאבק בעוני. אז הנה שלושה פיתוחים טכנולוגיים חדשניים מהכנס שנותנים מענה לשלוש בעיות. בעיה מספר אחת. מנה יומית של חלבונים נחוצה לכולנו, אך היא נעדרת מהתפריט של מיליוני אנשים בעולם מסיבות כלכליות. והפתרון? מלבד תזונה מהצומח, בשר שגדל במעבדה. הסטארט-אפ שלנו מחפש לייצר בשר בדרך ייצור שונה. זאת אומרת, אנחנו לא מחפשים לייצר איזשהו תחליף צמחי, אלא לייצר את אותו מוצר בשרי בדיוק, רק בדרך אחרת. ככה זה עובד. לוקחים כמה תאים בודדים מתרנגולת, מבלי לפגוע לה, ובמעבדה משכפלים אותם עד ליצירת רקמת בשר זהה ואף נקייה יותר מזו שהייתם קונים בסופר. כן, בשר אמיתי בלי בזבוז אנרגיה, פליטת גזים רעילים, פגיעה בחיות או בכדור הארץ. ובנוסף לכל מסתבר שהוא גם יסייע במאבק באי ביטחון תזונתי. ב-2013 לייצר המבורגר כזה עלה כ$300,000, אבל ב-2017 לייצר המבורגר כזה עולה כ$11, והמחירים רק ממשיכים לרדת, בעוד שהמחירים של בשר קונבנציונלי ממשיכים לעלות. זאת אומרת, אנחנו צופים שבהחלט בעתיד הקרוב אנחנו נראה מוצרים של בשר נקי, שיהיו הרבה יותר זולים והרבה יותר כלכליים, ויאפשרו גם למשפחות שמתקשות כלכלית להכיל את בני הבית בתזונה בשרית נאותה. בעיה מספר 2. 1.6 מיליארד אנשים ברחבי העולם גרים בבתים שאינם ראויים למגורי אדם. והפתרון? למעלה רואים פה רובוט מדפסת תלת מימד. המכונה הזאת מדפיסה מבנה של 100 מטר מרובע ב-8 שעות. למטה, דחפור בלי נהג. חומרים חדשים שהם קשים כמו פלדה, קלים כמו נוצה. זה אמיתי. זו לא הדמיה. בטון שיודע להחלים בכוחות עצמו. כלומר, גם אם בנינו עם ליקויים, לפחות שהבניין יתקן את עצמו. בסקייליין רובוטיקס טוענים שכבר מאות שנים לא היה חידוש בתחום הבנייה. אנו משתמשים באותם חומרים ובאותן שיטות מיושנות. פריצת הדרך בתחום, לטענתם, תהיה לייתר את המעורבות האנושית ולהחליפה ברובוטים. עד שלא נגיע למקום מתועס, אנחנו לא נמנע את הליקויים ולא נצליח להפחית את עלויות הבנייה. אז בעתיד המאוד קרוב, אני מקווה, מחשבים יתכננו ומכונות יבנו והבינה המלאכותית תפקח ותוודא שלנו יש מקום הולם לגור. חשוב לזכור שפיתוח כזה יפגע בעובדים שיאבדו את עבודתם לטובת הרובוטים. אבל ירון אומר, אני לא חושב שבני אדם צריכים לעשות עבודות מסוכנות, בטח שבטח כשיש מכונות שיכולות לעשות את זה עבורם. בעיה מספר 3. פליטים ומאגרי עבודה נוהגים לשלוח כסף למשפחות שהותירו מאחור, אבל בדרך נלקחות מהן עמלות תיווך גבוהות. והפתרון? רשת כלכלית חדשה. אנחנו נראה עשרות אפליקציות שיכנסו לנו לתוך הכיס וישנו לנו את ההתנהגות הצרכנית ויביאו אותנו למקום פיננסי חזק יותר. כיום לבנקים יש מונופול על הרשת הכלכלית העולמית. כל העברה כספית נעשית דרכם והיא כרוכה בדמי תיווך גבוהים. ב-Rewire מפתחים אפליקציה שתשנה את זה ותאפשר לנו לבצע העברות כספיות בלי תיווך הבנקים. על הביטקוין שמעתם? מצוין, בוא נשים אותו בצד רגע ונדבר על הטכנולוגיה שמשמישה את הביטקוין, הבלוקצ'יין. ההבדל בין בלוקצ'יין לבין הבנקים המרכזיים, שמצד שמאל אנחנו רואים מערכת ריכוזית. כל אישור עובר דרך מישהו אחד, בין אם זה כולנו כלקוחות דרך בנק אחד, או כל הבנקים מול הבנק המרכזי. ומצד ימין, רשת מבוזרת. כל אחד מהחברים בה יכול לעשות אינטראקציות אחד עם השני. המשמעות, פחות מתווכים בדרך. וכשיש פחות מתווכים בדרך, העלויות יורדות. הטכנולוגיה הזאת קיימת כבר בקניה ובאוגנדה. שם שני אנשים יכולים לשלוח ולקבל כסף דרך הטלפון הנייד ישירות זה אל זה, בלי מעורבות הבנקים. אז מה אתם אומרים? יש סיכוי שהטכנולוגיה הזאת תפחית את העוני? מה שבטוח הוא שכל עוד ואנחנו חיים במציאות קפיטליסטית, שמאפשרת לאחוז אחד מהאנשים לרכז בידם את רוב העוני, גם טכנולוגיה מתקדמת תתקשה להוביל לשינוי.